הפסוק אומר, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אומר רש"י, היה מגיד לאביו שהיו אוכלים עבר מן החי. נשאלת השאלה, שאלה פשוטה, איך יכול להיות שהאחים של יוסף אכלו עבר מן החי? אז התשובה המפורסמת הייתה שהיה להם בן פקועה, זאת אומרת ולד שמצאו אותו בתוך הבטן של האימא, הם שחטו את האימא ומצאו ולד בפנים. הוולד הזה לא צריך לאכול אותו בשחיטה דווקא, אין לו דין שחיטה. אז את הבן פקועה הזה הם אכלו בלי שחיטה, אז הוא ראה אותם שהם אוכלים עבר מן החי. אבל התשובה הזאת היא לכאורה תשובה לא מספקת, מכיוון שיוסף נקרא יוסף הצדיק. אז למה אתה לא מברר האם הם באמת עשו מעשה לא תקין, האם הם באמת אכלו דבר שהוא לא על פי ההלכה, אולי זה באמת בן פקועה, למה לא ביררת, למה אתה לא חוקר ודורש? ועוד דבר שהוא לא ברור, אנחנו לא מוצאים שיעקב גוער בילדים שלו על זה שהם אכלו עבר מן החי. הוא לא מאיר להם על זה, כאילו הוא קיבל את זה בששטיל, בסדר גמור. יוסף מספר לו והוא לא מתייחס, הוא לא עושה מזה עניין. דבר נוסף, הפסוק אומר, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, ומיד אחרי זה, הפסוק הבא, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא. זה נשמע כזה, כאילו, הוא מביא את דיבתם רעה אל אביהם, והוא פשוט אוהב אותו. כאילו, אומרים לו, אם זה לא בסדר, שהוא מביא את דיבתם רעה, אז למה מיד וישראל אהב את יוסף? אז יש תשובה שמביא אותה... לא שומע? הכל פשעים תכסה. מביא אותה רבי יונתן אייבשיץ, זו תשובה שהכי ככה מתיישבת על ליבי. הוא אומר שיוסף לא ראה אותם אוכלים עבר מן החי, והם גם לא אכלו עבר מן החי. אבל הם החליטו שהם רוצים לבדוק האם הוא כזה רחלן, וכל דבר שהם אומרים ומדברים ביניהם, מיד הוא מצטט את זה לאבא. אז הם התחילו לספר סיפורים. מה אתה אומר? אז אולי נאכל את העבר, נחתוך את הזה, נזה, זה, כדי שהוא ישמע. ואחר כך הם ישמעו בצורה עקיפה האם הוא מביא את האינפורמציה הזאת אל האבא. והם ראו שהוא הביא את האינפורמציה הזאת לאבא. זה לא היה דובים ולא היה יער, וגם אבא הבין שזה לא דובים ולא יער. זה היה רק ויבא יוסף את דיבתם רעה, את הדיבורים הרעים כאילו שהם אמרו. למה? אז הוא מסביר מה שהפריע לו זה כשבן אדם מתחיל לדבר על דברים לא טובים שהוא הולך לעשות, עצם זה שאתה מדבר על זה, זה מקרב אותך לעניין. יש שלבים, מחשבה, דיבור ומעשה. אם בן אדם החליט שהוא מדבר, אני ארביץ מכות, אני זה, אפילו שהוא לא באמת הולך לעשות את זה. הוא רק אומר את זה בפה. אבל עצם זה שהוא אומר את זה, מקרב אותו יותר לעניין. אז הוא ידע שלאבא שלו חשוב, שלאבא שלו יקר, החינוך של הילדים. אז הוא אמר, אני אביא את הדברים שהם אמרו, אני אספר לו, ואין בזה לשון הרע, אין בזה רכילות. משום שלשון הרע ורכילות זה כאשר אין בזה טעם, אני רק מעביר מכאן, נושא דברים מכאן, מעביר אותם לשם, אבל אין בזה תועלת חינוכית. אבל כאן יש תועלת חינוכית שאבא ידע שהם מוצאים לנכון לספר שהם הולכים לאכול עבר מן החי. הם לא עושים את זה, הם לא עשו את זה, אני לא ראיתי שהם עושים את זה, אבל יש להם תנועה כזאת שהם מסוגלים לדבר ככה. לכן, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, אבא ישראל רואה שהבן שלו חשוב לו להעביר לו את האינפורמציה על הילדים,
הוא רוצה את טובתם של הילדים, הוא רוצה שהאבא יוכל להעיר להם, אז הוא אוהב אותו, הוא מקבל את זה. מצד שני, אחרי כל ישראל אהב את יוסף, אבל הם ראו בזה העברת דיבה, הם ראו בזה אחד שמעביר עליהם, שמרחל עליהם, וזה הביא לדברים לא טובים. מבחינת ההלכה, זה היה תקין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מבחינת ההלכה זה היה תקין, מותר היה לו להגיד. מבחינת האבא היה מרוצה לדעת מה הילדים שלו עושים, הכל בסדר. אבל מבחינת, כמו שאומרים, בין האדם לחברו, התחושה הזאת של ההתנשאות, שהוא מתנשא עליהם, מעביר עליהם מסרים, אומר עליהם שהם עושים כך וכך, זה היה דבר שהוא שגוי. בשיחות של הרבי הרייץ, הוא אומר, בנוגע לאדמור הזקן, בנוגע לכל מה שעבר על אדמור הזקן, וכל העניין של המאסר, כל העניין של ההלשנה, כל העניין של ההתנגדות, הוא אומר שאדמור הזקן היה בחינת יוסף, ויקנאו אותו אחיו. אצל אדמור הזקן אנחנו רואים שהוא השתדל שלא תהיה בחינה של התנשאות. בספר בית רבי מסופר שהיה יהודי אחד מתנגד שבא לאדמור הזקן ואמר לו, איך יכול להיות שאתה מתנשא? אתה רב, אתה רבי, אתה מנהיג. למה? למה אתה כזה מלמעלה? למה אתה צריך להיות שונה מכולם? למה אתה צריך לעשות לעצמך סדרים חדשים? אז אדמור הזקן שמע את הטענה, והוא שם את היד שלו על הראש, ככה נשען על השולחן במשך כמה דקות, ואחר כך הוא אמר לו, תראה, אנחנו רואים בגוף האדם שיש לו בגד, והבגד שנמצא על הגוף שלו זה לא הבגד שעל הראש שלו. יש לראש בגד אחד ויש לגוף בגד אחר, זה לא אותו לבוש. למה? הראש הוא הכי קטן מכל הגוף, ואף על פי כן הוא לא מתבטל לכל הגוף כולו, הוא נפרד מהגוף. כשם שזה בגשמיות כך, כך ראשי אלפי ישראל, אלה שהם מנהיגים, אלה שהם ראשים, יש להם איזושהי תנועה של התבדלות. זה לא נובע מתוך גאווה. זה כדי שהציבור יקבל מהם, הם צריכים להיות באיזושהי תנועה של התבדלות. כשאין את ההתבדלות הזאת, קשה שהאנשים יקבלו. זה לתועלת העניין. אז אותו יהודי שמע את התשובה, אמר לו, הבנתי, קיבלתי. אבל אז נכנס לתמונה הבן של האדמור הזקן. הרבי האמצעי היה בן 20, והוא שמע את אבא שלו עונה תשובה, והבן אדם הלך, אז הוא אומר לו, אבא, התשובה שלך נחמדה מאוד, אבל למה היית צריך להוריד את היד על הראש ובמשך כמה דקות לחשוב? תשובה כזאת לא צריך יותר מדי לחשוב, בטח לא אחד כמוך, למה היית צריך הרבה זמן לחשוב? אז אמר לו, תראה, כשבאו בטענה למשה רבינו, כשקורח בא בטענה למשה רבינו, אמרו למשה, מדוע תתנשאו על קהל השם? הדבר הראשון שמשה רבינו עשה, והיפול משה על פניו. שואל אותו אדמור הזקן, למה משה נפל על פניו? התשובה היא, משום שאם יש בן לאברהם, יצחק ויעקב, אפילו אם הוא לא צודק, אבל מכיוון שהוא בן לאברהם, יצחק ויעקב, והוא חושב שאתה מתנשא, יכול מאוד להיות שהוא שליח ההשגחה העליונה לבדוק את נושא הגאווה אצלך. ולכן משה רבנו דבר ראשון עשה תנועה של ביטול, ויפול משה על פניו, בודק את עצמו האם יש לו ישות וגאווה. ורק אחרי שמשה רבנו התברר לו ביחס לעצמו שישות וגאווה אין לו, אז הוא קם והוא ענר לקורח בוקר וידע השם וכולו, והוא לא לקח את זה ללב. זה בדיוק מה שהיה איתי. בא אליי בן אדם, טוען עליי טענות, אני קודם כל מקבל את מה שהוא אומר, אני אומר, אם הוא כבר אמר, אם הוא כבר התלונן, אם הוא כבר רואה בי איזושהי התנסות, אני הולך לבדוק עד כמה יש צדק בדברים. ואם אני רואה שאין כלום, כמו שפה לא ראיתי כלום, אז אני עונה לו תשובה. אבל דבר ראשון, אני מתייחס בכובד ראש למה שהוא בא אליי באיזושהי טענה.
התנועה הזאת של ההשגחה הפרטית, שאם דבר מסוים מתגלגל הוא בא לפתחי, דבר מסוים קרה, דבר מסוים מתרחש איתי, אני צריך ללמוד מזה הוראה בעבודת השם, אפשר לומר שזה הבסיס לכל חג הגאולה שיוצאת בכסלב. אדמור הזקן הגיע אל המגיד ממזריץ' בגיל 20. המגיד ממזריץ' נסתלק לבית עולמו כשאדמור הזקן היה בן 25. סך הכל הוא היה אצלו 5 שנים. במשך 5 שנים הללו, זה בכלל לא היה מוסכם על כל התלמידים של הבעל שם טוב, שהמגיד ממזריץ' הוא המילה האחרונה. זה לא היה ברור. התולדות יעקב יוסף מפולנה המפורסם, הוא לא היה תלמיד של המגיד ממזריץ'. הוא גם לא בא למזריץ'. הוא היה גר בפולנה. רבי פנחס מקוריץ גם כן, הוא לא ראה את עצמו. הם היו תלמידים של הבעל שם טוב. אחרי ההסתלקות של הבעל שם טוב, הם נשארו, הם לא הלכו אחרי החבר שלהם, המגיד ממזריץ'. הם נשארו לעצמם. גם רבי פנחס מקוריץ אותו דבר. רבי פנחס מקוריץ, לא בא אל המגיד, הוא אפילו כעס על המגיד. היה לו הקפדה על המגיד. ההקפדה הייתה זה שהוא טען שעבודת השם, שבדרך הבעל שם טוב, זה להתבונן בגדלות הבורא ללא תורת הקבלה והסוד, בלי קבלה. וזה בא לידי ביטוי שבבית המדרס של של רבי פנחס מקוריץ, התלמידים שלו היו כל בוקר באים ללמוד. הם לא היו לומדים זוהר, הם לא היו לומדים קבלה, חסידות, לא. הם היו לומדים ספרי טבע, ביולוגיה, לפני התפילה. כמו שכותב הרמב״ם, התבונן בגדלות הבורא, בברואיו, זאת אומרת על הברואים שלו, ואז היו מתלהבים לתפילה, וכך היו מתפללים. הם לא היו לומדים שום דבר שקשור לסודות התורה, כי הם חשבו שזה מיותר, שזה לא שייך. ורבי פנחס מקוריץ, היה לו, כמו שאומרים, דין ודברים, שהסיבה שהוא נפרד מהמגיד ממזריץ', מפני שהוא לא הולך בדרך הנכונה בהפצת המעיינות, היהדות וכולו. ויהי היום, והרבנית ממזריץ', הרבנית, האישה של המגיד ממזריץ', היא נעשתה חולה, לא פשוט, והמגיד ממזריץ' חיפש מישהו שיעשה לו פדיון נפש לאשתו, לרעייתו. עכשיו, הוא לא יכל לפנות לתלמידים שלו, משום שרב לא פונה לתלמידים שלו שהם יעשו פדיון נפש לאשתו. אז הוא חיפש מישהו בסדר גודל, אז הוא שלח שליח עם פדיון נפש לחבר שלו, רבי פנחס מקוריץ. אין אסיר מתיר את עצמו. יש משהו שאתה צריך, כמו שהאדמור הזקן שלח פדיון נפש רב לוי יצחק מברדיצ'וב, בזמן שהוא הלך למאסר, יש משהו שאתה צריך מישהו אחר שיעשה את זה. אני לא זוכר. לא ראיתי כתוב. כשרבי פנחס מקוריץ קיבל את ההודעה הזאת, הוא לא התנהג כמו הצדיק רגיל שלוקח את הפתק ומתפלל וזהו. הוא היה איש יסודי. איש יסודי, הוא אמר לעצמו, כתוב שאין איסורים, הגמרא אומרת במסכת ברכות, אין איסורים בלא עוון. אם האישה שלו לא מרגישה טוב, כנראה שיש איזשהו חטא שהוא עושה. הוא היה מה שנקרא קונבנציונל. הוא לקח את העגלה שלו, וזו הייתה הפעם הראשונה שהוא דרך את הרגל שלו במזריץ'. הוא נסע למזריץ' כדי לבדוק איזה חטא עושה המגיד, שבגלל זה האישה שלו נעשתה חולה. וכאן זה הסיפור, כמו שהוא מסופר בעולם החסידי הכללי, ומכאן, איך זה שחבד מספרת, הוא באותו זמן, נגיד ממזריץ', נח את שנת הצהריים שלו, ובבית המדרש לא היה אף אחד חוץ מהאדמור הזקן, ונכנס רבי פנחס מקוריץ לבית המדרש, והוא ראה דף על הרצפה,
הדף הזה היה דף של דברי תורה שהמגיד ממזריץ' אמר בשבת האחרונה, והיה שם סודות התורה, כי המגיד ממזריץ' היה בסיטה שצריך לגלות את סודות התורה, פנימיות, קבלה. הוא מצא את הדף הזה, הוא מסתכל, עכשיו אני מבין. אני מבין למה היא יכולה. משום שהוא מפיץ את הדברים האלה, שאני כבר מתווכח איתו שנים, שאת זה לא צריך להפיץ. אשתו נעשית חולה מפני שהוא מפיץ את זה. והאדמור הזקן בתור אברך בין 20 ל-25 מסתכל על, על האירוע הזה. אף מילה לא... האדמור הזקן היה היחיד שהיה בבית המדרש באותו זמן. והוא מסתכל על הפנים של רבי פנחס מקורץ, והוא רואה אותו לוקח את הדף, והוא רואה אותו ככה מענען לעצמו, והוא מבין מה שקורה כאן. והוא גם כן מבין שאם הוא עושה ככה, אז רק עושה את הגזרה עוד יותר קשה על האישה של המגיד ממזריץ'. ואז האדמור הזה כן ניגש אליו, ואמר את המשל המפורסם שהרבי חוזר עליו בשיחות, המשל עם בן המלך והאבן הטובה, שהבן המלך חיפשו מה ירפא אותו, ואמרו שרק אבן שבכתר המלך אם ישחקו אותה ויתנו לו את זה בתוך האוכל, וכולו, הוא ניגש לרבי פנחס מקורץ, אמר לו את המשל הזה, ורבי פנחס, שימו לב, הוא לא הפך להיות חסיד של המגיד ממזריץ' בגלל זה. הוא לא שינה את דעתו, הוא לא שינה את הסדר אצלו בבית המדרש. אצלו בבית המדרש המשיכו הלאה ללמוד ספרי ביולוגיה וזה לפני התפילה. אבל הוא הבין את החבר שלו. ואז הוא עשה מי שברך בינו ובין עצמו, ונסע, הוא אפילו לא אמר שלום למגיד ממזריץ', לא נפגש איתו, הוא עדיין יושן את שנת הצהריים, גומר את העסק עם אדמור הזקן, עולה למרכבה ונוסע חזרה, והאישה של המגיד ממזריץ' הבריאה, בגלל שהוא עשה לה פדיון נפש. המגיד ממזריץ' קם משנת הצהריים והוא מריח שהיה פה משהו בבית המדרש, הוא מנסה להבין מה קרה, הוא הולך מאחד לאחד, אף אחד לא אומר לו מה קרה, חוץ מהאדמור הזקן, הוא אומר, כן, זה היה איתי, היה פה רבי פנחס מקורץ, זה וזה היה הסיפור, הוא לא רצה בהתחלה לספר, אבל המגיד גזר עליו שיספר לו מה היה, אז הוא סיפר לו את כל העניין, הוא אומר, אני ראיתי שהכדרוג רק נעשה יותר גדול, אמרתי לו את המשל הזה והזה, הוא נרגע, הוא עשה, ברך, המשיך הלאה. אז המגיד ממזריץ' אז אמר לו שיוט את כיסלב זה יום טוב שלי ושלך. הוא הודה לו על העניין, והאדמור הזקן ראה בזה שליחות מלמעלה. אם אני הצלחתי לגרום להפצת היהדות, הפצת החסידות של המגיד, ולהוריד את המקטרגים מבפנים, את הפנחס מקורץ שקטרג מבפנים, אז הוא ראה בזה, את ה, כמו שאומרים, את התפקיד העיקרי שלו, שהוא צריך להמשיך עם זה הלאה. והוא המשיך. עכשיו למרבה הפלא, הוא המשיך הלאה וזה לא היה לא לרצון של הבעל שם טוב, הוא לא ידע מזה. הוא המשיך הלאה וזה לא היה לרצון של המגיד ממזריץ' והוא המשיך הלאה. הסתלק המגיד ממזריץ' והוא התחיל להפיץ את המעיינות יותר, והכל בזכות אותו סיפור שהוא הבין שזה העניין ושזה התכלית, והמגיד אישר את המשל שהוא אמר ורבי פנחס מקורץ'. אני מיד אסביר מה אני אמרתי, אמרתי מילים ואני אסביר אותם. הוא לא היה מודע שזה לא לרוחם מה שהוא עושה. ואז, זו שיחה של הרבי, רק אני רוצה, אני אומר את זה בלשון שלי, כן? ואז מגיע המאסר, לוקחים אותו לבית סוהר, והוא יושב בכלא, ומגיעים לבקר אותו בכלא, המגיד ממזריץ' והבעל שם טוב, בעקיץ, שניהם. והוא, כמו שאומרים, תמים לחלוטין. והוא אומר להם, מה עשיתי? אז הם אומרים לו, מה עשית? אתה הפצת חסידות יותר, כמו שאומרים, יותר מה... יותר מן המידה. אז הוא אומר להם, אבל אני אמרתי את המשל עם האבן הטובה, ואתה... והמגיד הסכים, ורבי פנחס מקורץ הסכים. אז המגיד אומר לו, כן, אבל שם היה מדובר לכפית בתוך פה של חולה. אתה כבר שופך דליים. זה לא מה שסוכם, זה לא אותו דבר. ורק אז הוא התחיל לחשוב, אז זה לא מה שהם התכוונו, אז אני עשיתי לא לרוחם. אז הוא שאל אותם, אם ככה, אז להפסיק? אז התשובה שלהם גם הייתה מאוד מעניינת. כיוון שהתחלת, תמשיך. זה לא היה התשובה של, בסדר, כיוון שהתחלת, תמשיך.
אתה כבר פתחת איזשהו צינור, פתחת איזשהו זה, מסרת נפש מחוסר הידיעה שלך. אני זוכר שעבר פעם איזה יהודי בדולרים, וזה היה יהודי שהגיע בהפתעה, אני זוכר איך הרבי ככה מסתכל עליו ככה ואומר לו, כל הדברים הטובים קורים בהפתעה, בלי תכנון. י' כסלו והחסידות זה הפתעה, זה לא תוכנן. לפי הדרך של הבעל שם טוב ושל המגיד הרגיל, זה היה צריך לקחת יותר זמן. זה היה תהליך, זה לא היה צריך להיות בשנייה טיק טק להתקדם הלאה. זה היה איזשהו דבר שהיה צריך לקחת יותר זמן, הם לא תכננו את זה ככה. אבל האדמו"ר הזה כן, איך אומרים, בתמימות. ראה, שמע, אמר, אני הייתי השליח היחיד, אני זה שעניתי את התשובה לרבי פנחס מקורץ, אני זה שריפיתי את הרבנית, אני זה שדאגתי את זה, אז כנראה שזה השליחות שלי. אז הוא הולך על זה עד הסוף, הוא הולך על זה עד הסוף, אז בסוף נותנים על זה גם חותמת מלמעלה. וזה הגאולה, שהיא גאולת י' כסלו, זה גאולה כזאת שהיא כללית, לא אותי בלבד, זה הרבי הקודם אמר, אבל זה אור וחיות נפשנו ניתן לנו. איזה אור וחיות נפשנו? אנחנו הרבה פעמים הולכים כמו סומה בערובה. בהרבה דברים בחיים שלנו, שאנחנו לא יודעים ב-100% אם אנחנו עושים בסדר או לא בסדר, נכון או לא נכון. בא אדמו"ר הזקן ואומר, אם אתה הולך בתמימות, אם אתה הולך לשם שמיים, אם אתה רואה רמזים, ואתה הולך לפי הדרך, כמו שאומרים, והתלם שמוליכים אותך, גם אם זה לא מה שנקבע בשמיים, הסוף של זה יהיה י' כסלו. הסוף של זה יהיה שזה יתגלה פה בעולם כדבר שהקדוש ברוך הוא מסכים עליו, אם לא בלכתחילה אז בדיעבד. וזה העוצמה של הלא אותי בלבד, וזה העוצמה של אור וחיות נפשנו ניתן לנו. הגם שאנחנו אנשים קטנים, הגם שאנחנו לא רואים הכל ולא מבינים הכל, אבל פה ושם אנחנו קולטים איזה שהם רמזים, פה ושם הקדוש ברוך הוא נותן לנו איזושהי הערה, אנחנו עם ההערה הזאת יכולים לצעוד קדימה, והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר נמצא איתנו. אני רק סוגר את הפינה בסוף. יוסף הצדיק, היה הבדל בינו, יש משיח בן דוד, משיח בן יוסף. משיח בן דוד זה משיח כזה שמתחשב עם האנשים, מתחשב עם ההתנשאות שלהם. דוד המלך אומר, והייתי השפל בעיניי. הוא מתנהג כאחד העם, מתנהג בפשיטות. משיח בן יוסף זה סמל של מלכותיות, אפילו מלכותיות יתר, לשם שמיים. אבל האנשים שמסביב לא תמיד קולטים את זה. זה היה ההבדל ביניהם, שתי הבחינות הללו. מי שגואל את העם שלנו, העם הביקורתי שלנו, זה משיח בן דוד. מכיוון שהאנשים צריכים לראות מישהו שמתחבר להם גם כן, מישהו שמסתדר להם, מישהו כזה שלא מתנהג איתם בתנועה של התנשאות, אז את זה הם יכולים, כמו שאומרים, להכיל כמו... זה כבר שאתה פעם מחובר, שיהיה יחד? כן, זה כתוב, לקח עץ אחד ותחבר אותם, אבל בגלוי מאיזה שבט הוא יהיה משבט יהודה. משיח, כן, זה בחינה מסוימת של יוסף תתלבש בו, אבל מדובר פה על, בסופו של דבר, יהודה מלשון הודעה וביטול, כן? משום שאנחנו, קשה לנו לראות את ה, איך אומרים, זה המגבלה שלנו, זה לא היתרה, זה לא המעלה שלנו. ביקש יעקב להישב בשלווה, אומרים חז"ל, מה הוא רצה? הוא רצה שיהיה קצת יותר גשמיות כמו שצריך, שיהיה קצת מנוחה, שיהיה שקט, שיהיה קצת לעבוד את עבודת השם בצורה נעימה, לא רק בצד הרוחני של עבודת השם, אלא גם בצד הגשמי של עבודת השם. קפץ עליו רוגזו של יוסף. הקדוש ברוך הוא אמר, אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אמר, אין דבר כזה. אתה מחפש להשלים את עצמך בגשמיות. הגשמיות לא שייכת לך בעולם הזה. הגשמיות שייכת למישהו אחר. אתה בעולם הזה צריך להשתלם ברוחניות. מספרים על אחת הבנות של הרבי הרייץ. הוא חזר פעם מנסיעה חוץ לארץ, אז כמו אבא טוב הוא הביא מתנות. הוא הביא שעון לאחת הבנות שלו, לא יודע איזה. והיא כל כך התלהבה, והיא כל כך, זה היה בשבילה משהו.
אז היא רצה מחדר לחדר ומבית לזה, מכל מי שבא היא הראתה לו את השעון, עד שהשעון נפל על הרצפה ונשבר. והיא התחילה לבכות, והיא בכתה, והיא בכתה, והיא בכתה, והיא לא הפסיקה לבכות. זה נגע לה עד עצם הנפש. ראו שהיא לא נרגעת, אז בלית ברירה דפקו על חדרו של הרבי הרייץ, והפריעו לו מעבודת הקודש שלו, ואמרו לו, היא לא נרגעת. אז אמר להם, תגידו לה שאם היא תירגע, אני אגיד לה משהו בסוד. והיא נרגיעה, היא הבינה שיש לו להגיד משהו מיוחד. ואז הוא הכניס אותה אליו לחדר ואמר לה ככה, את הרי יודעת שאנחנו צאצאים של אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן, לפני שהוא הסתלק לבית עולמו, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שכל הצאצאים שלו ישמרו תורה ומצוות. והקדוש ברוך הוא לא קיבל את התפילה שלו, לא התחייב לו. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, אז שלפחות שלכל הצאצאים שלי לא יהיה טעם בעולם הזה, לא יהיה להם יותר מדי כוח, יותר מדי חיות בעולם הזה. זאת אומרת, את זה הקדוש ברוך הוא נתן לו. הקדוש ברוך הוא ראה, מהשמיים ראו, שאת יותר מדי התלהבת בשעון הזה, לכן לקחו לך אותו. ככה זה כאילו מה שאומר לבת שלו. היא הבינה את זה. האמת היא שאצל אדמו"ר הזקן זה לא היה רק אצל הצאצאים שלו, אצל כל החסידים שלו זה ככה היה. משום שכשהוא רצו לקחת אותו למאסר, אז רב שמואל מונקס הולך להתייעץ איתו, והוא אמר לו, אם אתה רבי, אז מה אתה מפחד? ואם אתה לא רבי, אז מאיפה היה לך העוז לקחת לכל כך הרבה אנשים את הטוב טעם שיש בעולם הזה? החסידות לקחה לאנשים את העוקץ, את התענוג המושלם, אין, זה כבר לא כל כך. אבל אני חושב שהדור שלנו הוא קצת שונה. האדמו"ר הזקן בזמנו נלחם שנפוליון לא ינצח, שהצאר הרוסי ינצח. מה היה ההבדל בין הצאר הרוסי לנפוליון? הצאר הרוסי לחץ את העם היהודי חזק, אבל נתן להם לשמור תורה ומצוות. נפוליון היה נותן את מה שנקרא חופש זכויות, מנציפציה, אבל אז היהודים היו משתחררים. האדמו"ר הזקן אומר, לא אכפת לי שיהיה להם קשה בגשמיות. זה נשמע קשה מה שהוא חשב. הוא היה כמעט דעת יחיד. זה נשמע קשה שיהיה להם קשה בגשמיות, אבל שהם יהיו מחוברים למעלה. עברו כמה שנים. הסבא, הנכד של הנכד שלו, אמר שצרפת התבררה, ואיך אומרים, המנגינה הזאת של צרפת כבר אפשר לשיר אותה, והכל השתנה, כל תפיסת העולם השתנתה. אפשר להיות עשיר, אפשר להיות מוצלח, אפשר להסתדר עם הגשמיות של העולם הזה. מה השתנה? אנחנו השתננו. פעם, כשיהודי היה מקבל איזושהי גשמיות, אז היה כל כך מתלהב, כל כך יוצא מהכלים, עד שזה היה מפריע לו לעבודת השם. אתם קוראים את זה בסיפורים. הוא היה עשיר, עשיר, עשיר. היה איזה אחד, עשיר גדול. קראו אותו הברון גינסבורג. הוא היה בחוץ, באיזה. הוא הגיע פעם אחת לבית המדרש של הרבי הרש"ב בעיצומו של ראש השנה, עם הסוס והעגלה, עם הזה. זה לא הפריע לו. כיבדו אותו בעלייה להפטרה. מספר הרבי הרש"ב, הוא קרא את ההפטרה, וכל ההפטרה הוא בכה. זה היום הראשון של ראש השנה, יש לנו את ההפטרה של חנה, יש לנו את ההפטרה של רחל. הוא בכה כל ההפטרה, כאילו איזה צדיק נשגב שקורא את ההפטרה. גמר את ההפטרה, עלה לסוס והגלה והמשיך הלאה. אמר הרבי הרש"ב, זה תנועה של מקיף בנפש. פעם כשבן אדם היה צריך להיות עשיר, זה היה גובל בזה שהוא עוזב את הדעת, עוזב, אפילו מתנצר הרבה פעמים. היום זה בדיוק הפוך. יש לו כסף והוא רוצה לתת לתורה, הוא רוצה לתת למצוות, הוא רוצה לרוחניות, הוא רוצה לזה. השתנה, העם היהודי הגיע לרמה גבוהה שהוא יכול גם שיהיה לו גשמיות וגם רוחניות. מה שאני יכול להגיד, זה ביקש ליעקב לשב בשלווה, הגיע הזמן שהוא יישב בשלווה. זאת אומרת, השלווה הזאת שהוא ביקש, הגשמיות בשלמות, אולי פעם היא הייתה מפריעה לעם היהודי.
באיזשהו מקום. אז חז"ל אמרו, יפה עניות לישראל. זה, וניסיון העוני, העושר חמור יותר מאשר ניסיון העוני. אבל ככל שיתברר העולם יותר, האדם יכול להיות, ואני חושב שזה יכול להיות לכם טיפ טוב לעשירות, שיהיה לכם, אבל אל תתלהבו מזה. כשבן אדם מתלהב מזה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מי אמר שזה היה שווה לתת לך? תקבל את זה כאילו בשוויון נפש, זה היה מגיע לי, זה בסדר גמור. עכשיו נעשה מצוות עם זה, נעשה תורה, נעשה זה, זה. אבל אם אתה מתלהב מזה ואתה ככה יוצא מהכלים, אז השעון עלול להישבר. אנחנו לא רוצים שהוא יישבר. טוב, כמה הלכות שקשורות לחנוכה. לפני חנוכה. שבת. בשבת יש מלאכת צובע, יש מלאכת מוחק. צובע ומוחק זה לא כותב ומוחק. כותב זה אותיות. צובע זה צבע. אם יש לי לכלוך, לכלוך, אין בעיה לנקות. יש לי לכלוך על, על היד. נשאר לי איזה כתם מעט לפני שבת. אפשר לנקות לסבון? נקות. יש לי לכלוך במקום אחר, אפשר לנקות. אישה יש לה איפור על הפנים, זה כבר לא בגדר של מוחק לכלוך. איפור זה לא לכלוך, איפור זה משהו שהוא בשביל יופי. אם הוא התקלקל האיפור, כבר לא יפה כל כך, אז הוא כבר בגדר לכלוך, אז אפשר לנקות אותו. אבל אם הוא יפה, אנחנו לא מורידים אותו, שיישאר ככה. אם יש לי אותיות ואני רוצה למחוק אותם, אותיות זה לא לכלוך. יכול להיות שיש אנשים שכשאין להם עת, אז הם כותבים על היד. יכול להיות שזה משהו שהוא לא, הוא לא זה. אבל, אבל, אבל אותיות אני לא יכול למחוק בשבת. לא יכול למחוק. בטח לא בכוונה, אני אתן לזה איזשהו פתרון עוד מעט, אבל אי אפשר למחוק אותיות בשבת. אז בן אדם שיש לו אות בשבת, מה שהוא יכול לעשות זה לשטוף את היד שלו בשביל דברים אחרים. פעם, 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 עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שזה לאט לאט יימחק, עד שזה כבר יהפוך להיות חסר צורה, האות תהפוך להיות חסר צורה, אבל לא בכוונה של למחוק. היה לי לכלוך על היד, אז שטפתי אותה בברז מים, יצאתי מהשירותים, ניקיתי את היד שלי, אבל לא כדי להוריד את האות. ואז לאט לאט זה, ואז כשהיא נשארה רק חתיכת לכלוך, כבר לא אות, אני יכול לנקות אותה ישירות. אחד פעם ישן, כתוב שמי ש... מי שלומד תורה בלילה, החוט של חסד, יש לו על הפנים. אז היו אומרים בישיבה בבדיחותה, למה חוט של חסד על הפנים? כיוון שכשהוא ביום הוא מוריד את הראש על השולחן. וכשמורידים את הראש על השולחן, נעשה כתם על הפנים. אז היה אחד שישב, לא כזה סוג של טישו קצת פחות יוקרתי, והוא שם את הטישו ועליו הוא ישן, וכשהוא קם היה לו אותיות. שאפשר לקרוא אותם רק הפוך, בראי, אבל היה לו אותיות. הוא לא יכול למחוק את זה, כי אותיות לא מוחקים בשבת. אבל היתר היחיד שלו זה אם זה מאוד מאוד מבייש, אז מותר לעשות איסור דרבנן מפני כבוד הבריות. אז אמרתי לו, תלוי עד כמה אתה מתבייש מעניין, אבל זה באמת רק בפנים, במצח. אבל אם זה על היד, איזה בושה זה, אף אחד לא רואה את זה. אז מה קורה אם בן אדם רוצה לעשות סעודת שבת, ויש לו משהו כתוב על היד, והוא כבר צריך לאכול, מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לעשות סעודת שבת בלי נטילת ידיים, סעודת שבת על מזונות, אפשר לצאת ידי חובה גם כן. טוב, אז זה בדרך נקודה אחת בנוגע לכתיבה ומחיקה בשבת, ואני רוצה להתייחס לכמה הלכות בנוגע לחנוכה. דבר ראשון, יש לנו שני מנהגים כלליים רופחים בעם ישראל, מתי הדלקת נרות חנוכה. יש כאלה שאומרים שזה בשקיעה ויש שאומרים שזה בצאת הכוכבים, זה מנהג אשכנזי, מנהג ספרדי. ספרדים עושים בצאת הכוכבים ואשכנזים עושים בשקיעה. לדעת האשכנזים שעושים בשקיעה, הם צריכים לדאוג שהנר חנוכה ידלק עוד חצי שעה, וכשאני אומר חצי שעה, אני מתכוון לחצי שעה זמנית. חצי שעה זמנית זה לא 30 דקות, זה 35 דקות. אז אני צריך שיהיה מבערך 20 ל-4, ככה זה בערך יצא, כן? אם אני לא טועה. כן,
24, לא 25, סליחה, 25 עכשיו, כן, בשעון הזה, כן. אז מ-25 עד בערך 5:35, שזה בשביל מנהג האשכנזים, שלפחות ככה ידלק, 50 דקות בערך, 50-55 דקות, שזה ידלק. אם יש מצב שהבני בית לא נמצאים וזה, אז יותר חשוב לנו היום להדליק עם הבני בית, לעשות את הפרסום ביחד איתם, ולא לעמוד, כמו שאומרים, על השעון. ואני אסביר למה. יש מנהג נוסף בעם ישראל, בהבדלים של מיקום ההדלקה. הייתי אומר, בגדול יש שלוש מקומות. יש כאלה ששמים בתוך הבית, בתוך הבית פשוט. ויש כאלה ששמים בתוך הבית בחלון, ויש כאלה ששמים מחוץ לבית, ממש חצר, אז שמים כמו בזמן המשנה, כמו בזמן התקנה. אם למשל זה פה, אז בפתח של הזה. זה מנהגים שונים. אפשר לומר שבארץ ישראל זה המקום היחיד בעולם, אני חושב, שיש כאלה שהיום עושים על פתח החצר. זה ארץ ישראל, זה רק בארץ ישראל יש היום. הם החזירו את המנהג הקדמוני של המשנה. ברוב העולם, וזה כולל גם המנהג חב"ד, מדליקים בתוך הבית. ההבדלים הם קבליים יותר, משום שאנחנו אומרים שנר חנוכה זה להאיר. השאלה לאן להאיר? להאיר בתוך הבית או להאיר לחוץ לבית? זה בחלון, זה להאיר החוצה. אז בחב"ד לא מדליקים בחלון, מדליקים רק בתוכו. עכשיו, העניין הוא זה שעל פי האריז"ל, האריז"ל רגע פה בארץ. האריז"ל היה טוען שהנר חנוכה, עד שמשיח לא מגיע, אין לנו כוח להדליק אותו בחוץ ממש. וזה מעניין, משום שחב"ד מדליקה בחוץ הכי הרבה, ומצד שני את ההדלקה הפנימית היא עושה בתוך הבית, משום שיש הבדל בין נר בית כנסת. נר בית כנסת זה הנר שאנחנו עושים בהדלקות המרכזיות. נר בית כנסת לנר איש וביתו שבתוך הבית, זה שונה. על כל פנים, אם אנחנו מדליקים למשל בחוץ, לגמרי בחוץ, אז יש באמת משמעות לזמן. המשמעות היא מאוד חשובה למנהג האשכנזים, שזה יהיה בדיוק בשקיעה. יש בזה משמעות יתרה. לעומת זאת, אם אנחנו מדליקים בתוך הבית, אין לזה כל כך משמעות, מכיוון שמה זה? הרבה לאו הכי מי שיראה את הנר הזה, ומי שיקבל ממנו פרסום הנס, זה יהיה רק האנשים שגרים בתוך הבית הזה. אז לכן, אם זה יהיה בשעה 8 או בשעה 9 או בשעה 10, זה קצת פחות משמעותי. חשוב לזריזים מקדימים למצוות, אבל זה פחות משמעותי מבחינת הזמן. אז אני חוזר שוב. לא צריך פרסום הנס בחוץ? כן, אנחנו רוצים שיהיה פרסום הנס בחוץ. מה? אנחנו רוצים שיהיה פרסום הנס בחוץ, אבל בינתיים את הנר, לפי המנהג, תלוי לפי המנהגים, אני אומר, יש מנהגים שעושים אותו בחוץ, ויש כאלה שעושים אותו בפנים. אם תשימו לב, אתם תראו בתמונות של צדיקים, יש מתפרסמות בכל מיני אלבומים, בכל מיני מקומות, אתם תשימו לב שכל הצדיקים שהם קשורים לקבלה ולפנימיות, הם מדליקים בפנים. אתם יכולים לראות את זה, לא משנה, אשכנזים, ספרדים, אתם תראו. לאורך כל הזה, תראו, רבי דוד בפנים, זה בפנים, זה בפנים. ואילו גדולי ישראל שייכים לנגלה שבתורה, אתם יכולים לראות חכמי בני ברק, כל מיני וזה, אתם תראו שהם מדליקים בחוץ. זה ההבדל, זה הבדל שהוא מאוד גדול. כל האדמו"רים שאתם רואים, הם כולם בתוך בפנים. וזה בחוץ, זה הבדל, הבדל בתפיסה. זה וזה, כל אחד יעשה כמנהגו. כשאנחנו מדליקים את המנורה, אנחנו רוצים שהיא תהיה למעלה משלוש טפחים ולמטה מ-10 טפחים, לפחות לכתחילה. כשאני מדבר על למעלה משלוש טפחים ולמטה מ-10 טפחים, בזה עצמו נחלקו הפוסקים על מה אתה מדבר. האם אתה מדבר על השלהבת, או שאתה מדבר על הבסיס, על הקן של המנורה. אנחנו משתדלים שהכל יהיה למעלה משלוש טפחים ולמטה מ-10 טפחים, כדי לצאת ידי חובה של כל השיטות. איפה להדליק אותה, אלה שמדליקים בבית? מן הראוי שזה יהיה במקום כזה שהוא נוח לכולם לשבת. לכן הרבה פעמים שאנשים שואלים אותי אם לעשות את זה בדלת הראשית, אני אומר להם, תלוי בבית שלכם. אם זה נוח, למשל אני גר בבית, בניין. אז לא תמיד נוח שאתה תשב עם כל המשפחה כשהדלת פתוחה וכל אחד שעולה במדרגות רואה אותך וזה לא נעים.
אבל מי שאצלו זה באמת אין בעיה, הוא גר בבית פרטי, אז יכול לעשות בדלת הראשית. ומי שלא נוח, לא יעשה במקום שנוח בבית, אם זה במקום של האכילה או במקום של השתייה, זה המובחר. אם אנחנו צריכים לצאת מהבית שלנו אחרי שהדלקנו את הנר ואנחנו לא רוצים להשאיר נר דלוק, אחרי שעבר הזמן מעיקר הדין אין שום בעיה לכבות אותו, זה בסדר גמור. בנוגע למלאכה, בנוגע לאכילה קודם כל, אנחנו חצי שעה לפני הזמן של הדלקת נרות לא אוכלים ולא שותים. מה? לא אוכלים כביצה, פת או מזונות. שאר הדברים אפשר לאכול. לא שותים משקאות משכרים. כדי שלא נשכח, וזה נכון גם לגברים, גם לנשים, מפני שכולם חייבות במצווה הזאת. זו מצווה שגם נשים היו בה, וגם נשים חייבות בה. אבל יש היום אופציה גם לעשות תזכורת באמצעות שעון, שיזכיר לנו את הזמן של ההדלקה, ואז יהיה מותר גם לאכול. אז זה יהיה אופציה, אם אנחנו רוצים לאחר את הסעודה, לא את הסעודה, את ההדלקה, מסיבות שונות, מחכים למישהו, ומצד שני אנחנו רוצים לאכול, אז אנחנו צריכים לעשות שומר, שומר חי וקיים זה מובחר יותר, אבל גם שעון יכול להיות, ובזה אנחנו יוצאים ידי חובה. לא הבנתי, זאת אומרת שאפשר לאכול, ואז לדאוג שיהיה חצי שעה לפני, לא, מזמן ההדלקה, מחיוב זמן ההדלקה, חצי שעה לפני כבר לא יכולים לאכול. לא יכולים. עכשיו זה נמשך גם אחרי זה, עכשיו אם אנחנו דוחים את ההדלקה, אז אנחנו לא יכולים לאכול, זה קשה. כמה זמן אחרי? מאז שהדלקנו אנחנו יכולים כבר לאכול. מההדלקה אפשר לאכול? אפשר לאכול מההדלקה, כן. בנוגע למלאכה, בנוגע למלאכה, נשים נהגו לא לעשות מלאכה בזמן שהנרות דולקות, גברים לא נהגו בזה, הם כן יכולים לעשות מלאכה. מלאכה זה תפירה, בגדול זה תפירה וכביסה. כביסה. לא, לבשל אין בעיה. אין בעיה לבשל וגם אין בעיה לנקות, אני יודע, לא לעשות פוליש, אבל ככה, סתם לטטות, לשטוף את הרצפה, זה לא, לא זה המלאכה שאנחנו מדברים עליה. איפה המקום שאנחנו מדליקים, למשל, אם אנחנו היינו בשבת, לא בבית שלנו, ואנחנו במוצאי שבת מתכוונים לחזור חזרה הביתה, או שבאו אלינו אורחים בשבת והם מתכוונים לחזור הביתה במוצאי שבת, אבל בינתיים הם אוכלים אצלנו סעודת מילה ומלכה. בדרך כלל אני אומר שצריכים לעשות את השיקול איפה יהיה יותר פרסום הנס. אנחנו מעדיפים שהדלקת הנר תהיה במקום שאנחנו אוכלים ובמקום שאנחנו יושנים, שני דברים. בשעת הדחק, במקום שאנחנו אוכלים. האם למעשה אנחנו, יהיה לנו יותר פרסום הנס במקום איפה שאנחנו נמצאים עכשיו? למשל, באו אליכם לשבת אנשים, עד שהם יעזבו, זה יכול לקחת 10 בלילה, עד שהם יגיעו הביתה, זה 11 בלילה, ואז רק להתארגן להדלקת נר חנוכה, לא כל כך, עדיף כבר שהם יעשו את ההדלקה אצלכם, יאכלו אצלכם ויעשו את ההדלקה אצלכם. רק בקשר לשבת, או אם רוצים לנסוע גם באחד מימי החנוכה? זה לא משנה, אני רק לקחתי דוגמה שהיא יותר מצויה, אבל זה נכון ביחס לכל הימים, זה לא משנה. אנחנו באמת נעדיף, אם אנחנו יכולים לארגן לנו את הנסיעה, אנחנו נעדיף להדליק את הנר בזמן בבית, לעשות את הזה, ואחר כך לצאת ולנסוע, נעדיף. אבל אם זה לא מסתדר מבחינת הזמן, אז יהיה אפשר להדליק שם, לאכול שם, ואם אנחנו מתכוונים לחזור. רוצים לדבר על ההדלקה. אז אני אומר, שתעשו בדיקה מתי אתם מתכוונים לחזור משם. אם... לפני 11. זהו, זה כבר, זה קריטי, זה קשה יותר, אז באמת, במקרה כזה היה כדאי לאכול שם, ולהדליק שם. אז כבר עדיף מאשר להגיע מאוחר, ומי יודע אם הילדים יחזיקו מעמד ועד שיחזרו וכו' וכו'. זה כבר עדיפות. כמובן שמעודר יותר זה תעשו במקום איפה שאתם יושנים, אבל בלית ברירה אני נותן את זה כאופציה. זאת אומרת, זה,
זה אפשרי, זה לא דבר שהוא מופרע. יש עניין נגיד שבעל הבית, שחוזר לבית הרחים נדליק בבית? כן, בהחלט כן. זאת אומרת, אם אתם רוצים שהילדים ייצאו עם הסבא, כאילו, ויוכלו ש... ידליקו את הסבא הזה, אז כן, יש לזה משמעות, ויהיה לו שומר, לבעל הבית יהיה שומר, שיזכיר לו להדליק את עצמו, ואז הוא יכול לאכול גם, כן? ואחר כך הוא ידליק עוד פעם בבית שלו, שזה הרבה יותר מהודר, הרבה יותר נכון. אם מתארחים אצל סבא וסבא שמדליקים במחלון, ואנחנו מדליקים את זה בבית, אם רוצים שנדליק איפה ש... אני אוהב תמיד לצחוק, החבדניקים, הם רוצים שיהיה להם גן עדן של חבדניקים דווקא, אז הם תמיד שפיץ, אבל אני חושב שאהבת ישראל והאחדות יותר חשובה. אז אם זה חשוב להם עוד, אז תעשו איפה שהם רוצים. זה לא איסור, גם לחבד זה לא איסור להדליק בחלום. המנהג שלהם זה להדליק בפנים, אבל אם הם רואים בזה זלזול, הם רואים בזה פחיתות ערך, שהנכדים הולכים למקום אחר והם במקום אחר, אני חושב שעדיין כבוד האדם ואהבת ישראל חשוב יותר, כך אני חושב. אני לא יודע אם אני עברתי את הזמן או לא. לא עברתי את הזמן, כן. בנוגע לערב שבת, אנחנו צריכים לשים שמן 70 דקות. אם למנהג האשכנזים אמרתי 50-55 דקות, כשמדליקים בשקיעה, בנוגע לערב שבת שאתם לוקחים עוד 20 דקות, פה יש לכם 40 דקות? לא, אני לא זוכר. כן. יש לכם עוד 40 דקות, אז עוד יותר. לא כולם מקפידים, אבל זה יקרה. לא משנה, אבל אלה שיקפידו על זה, יצטרכו לשים הרבה יותר. ותדעו שבתוך ה... לא בכל הכלים של השמן של החנוכיה יש כמות של שמן כזאת שיכולה להספיק. קחו בחשבון שלשבת אפילו לשים כלי גדול יותר, כדי שזה בטוח יספיק לכם עד אחרי. בנוגע לשבת יש עוד משהו שהוא נורא חשוב. כדי שאנחנו נוכל להזיז את החנוכיה, חנוכיה שהודלקה בשמן זה כמעט בלתי אפשרי להזיז אותה בשעה שהיא דולקת, אלא אם כן זה פיקוח נפש, כן? כי זה זז כל הזמן, אתה מדליק, מבהיר, מחבא. אבל חנוכיה שאחרי שהיא כבתה ואנחנו רוצים להזיז אותה, אנחנו צריכים לשים עליה דבר כזה חשוב שהוא יתיר לנו את התזוזה. עכשיו, בחשיבות של הדבר יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שזה יהיה לחם שאנחנו מתכוונים לאכול אותו בשבת, והוא חלק בלתי נפרד מהסעודות של שבת. זאת אומרת, זה כאילו אין לנו לחם אחר חוץ מהלחם הזה, חלה, משהו כזה, וזה פתרון אחד. הפתרון השני זה שאנחנו נשים דבר יקר שהוא לא מוקצה, ושהוא יקר יותר ממה ששווה החנוכיה. אז מי שיש... חנוכיה, יש לו חנוכיה פשוטה, ממתכת, מזכוכיות, אז לא יודע, זה עולה 30 שקלים, 40 שקלים, זה לא קשה להשיג, אבל מי שיש לו חנוכיה מכסף, אז להשיג דבר שהוא שווה יותר, כדי שיהיה אפשר להוזיז, אז לפעמים יהיה צריך אפילו לעשות, כמו שאומרים, זה תכשיט, כי תכשיטים הם לא מוקצה. לשים, לתלות איזושהי שרשרת, זה... תכשיטים הם לא מוקצה, לא, תכשיטים הם לא מוקצה. אני אגיד לך, אצלי בבית אני שם את, מבקש מאשתי את התכשיטים, אני שם את זה, כי החלה, אני לא כל כך משוחרר עם החלה, מכיוון שיש חלות נוספות. אז החלה הזאת היא לא אקריטית, באמת, יש עוד חלות, אם זה במקפיא, אם זה זה, לא היא הכי חשובה. אז בגלל זה, יש כאלה אומרים סידור. אבל הסידור הוא נכון, אם באמת זה הסידור היחיד בבית. אני לא חושב שיש לכם רק סידור אחד בבית. כאילו, הפתרון הוא חייב להיות פתרון אמיתי, שהוא גורם שזה חשוב יותר מזה. אז... משהו יותר יקר, אבל שגם הוא לא יהיה מוקצה, שגם הוא יהיה מוקצה. נכון, התכשיטים זה הדבר היחיד שאני מוצא שם. אתה מדבר שבת? אתה מדבר בו, בעיקרון? כן. כן, כל זה, שרוצים להזיז מגע של שבת, בגדול, מגע של שבת יותר קל לי. למה? מכיוון שמגע של שבת אני יכול לקחת אותו כלאחר יד, ככה, ולהזיז אותו ככה, להזיז אותו. מה זה כל? אני לוקח את הפעמותות, פעמות, מוזיז. נר חנוכה לאלה שהדליקו אותו עם שמן, קצת יותר קשה לעשות את זה, כי אם יש לך שאריות של שמן, אל תנסו לעשות משחקים כאלה, בפרט אם יש לכם את הזכוכיות של ה...
למעלה, אז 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 זה זה יכול להישבר וזה חבל. אה? אני אדבר אחרי שזה נכבה, אחרי שזה. אפשר לראות אנחנו שם סיבור על המגש, ואחר כך מעבירים לשולחן אחר, כשלהוציא את המפה. אז זה לא תקין. הסידור הוא לא מספיק, זה צריך להיות משהו שהוא יקר יותר. יש לכם עוד סידורים בבית, אתם לא צריכים דווקא את הסידור הזה. האדמור הזה, כן, כשהוא נתן הצעה, הוא נתן שתי הצעות. חלה, אבל הוא כותב חלה שהשתמשו בה לשבת, או דבר יקר יותר. סידור הוא לא נתן כהצעה. אז באמת חלק מהאחרונים אומרים מה שאת אומרת, סידור. קצת קשה לי עם זה, כי אני לא מבין איך זה יקר יותר ואיך זה משמעותי יותר. בבית שבו הם שמים פשוט ניילון, כאילו עד למגש, כאילו הם מצליחים לתקוע, ואז חצי מהצד השני, ואז הם מושכים אותו. אז אין להם בעיה בכלל, משאירים, הכל נשאר כך. אין להם בעיה בכלל. האם מותר להזיז את החנוכיה למקום אחד? את מדברת כל השבוע, לא רק על שבת. אחרי ככה, אם מדובר במישהו שהוא חולה, אם מדובר, שנייה, אני רק אחזור על השאלה, האם מותר להזיז חנוכיה אחרי ההדלקה? אם מדובר באדם חולה שהביאו לו את החנוכיה אל המיטה שידליק ומשם שמים אותה, זה בסדר. אבל אם מדובר שהדלקנו אותה במקום אחד ועכשיו בא לנו להזיז למקום אחר, זה לא בסדר, אלא אם כן זה אחרי הזמן. עבר השיעור זמן שהחנוכיה צריכה להדלוק, זה חצי שעה. לא, אז תדליקו בחוץ. אל תעשו את העברה הזאת. העברה אנחנו יכולים לעשות רק אחרי שעבר הזמן, אבל לא בתוך הזמן. זה חבל. את מדברת על כל השבוע? לא, בשבת. בשבת, כן. בשבת מותר להזיז, אם זה דולק, רק אם יש חלילה חשש שריפה. אבל אם אין חשש שריפה, אז לא להזיז, עד שזה נכבה, כן. משהו שקרה לנו באמת בשבת, שנדלק כל החנוכיה על השולחן, פשוט נדלקה, החנוכיה הייתה מת, נדלק כל החנוכיה על השולחן מת. מה אני יכולה לעשות במצב כזה? מותר לי להרים את זה, לשים את זה בכיור? כן. הוא בכיור, בכיור או באמבטיה. אני זוכר שפעם מישהו דפק לי בדלת כמו זה, נדלק לו כיסא כזה של כתר, לא יודע אם יש לכם כזה, כיסא כזה לבן כזה, שהחנוכיה עמדה עליו, הוא כולו התחיל לבעור. אמרתי לו, תסתכל החוצה, אם אין אף אחד ברחוב, תזרוק את זה החוצה מהחלון. וזה נגמר לבד, לא היה אף אחד, הוא שמר שלא יעברו אנשים. נגמר, נאכל לגמרי, לא קרה כלום. האמבטיה זה פתרון, כי זה מתכת וזה... אבל אם יש חשש אפילו הכי קטן, אפשר לשים מים גם כן, לשפוך מים כאן. בשבת מותר גם אחרי שעברת לא, גם לפני. איך הם רוצים לערוך את השולחן? אם רוצים, לא, אנחנו מחכים שזה יכבה קודם. לכן בשבת אני תמיד אומר, תשימו את זה במקום שלא תצטרכו להזיז, אפילו בשביל ילדים. גם אלה שעושים כל השבוע ליד הפתח, בתוך הבית, והם לא יכולים להשביט את הילדים הרבה שעות, ואין להם את האפשרות להזיז אחרי 50 דקות, כי אם ידלק שעתיים, הם לא שולטים בזה. אני אומר, לכבוד שבת, תשימו את זה במקום גבוה, אל תשימו את זה על הפתח. אני אומר, פרקטית, בית של ילדים, אני לא יכול לשים אותם בגבס כל השבת, או חצי ליל שבת. תשים במקום בטוח, ואל תשים את זה ליד הפתח, מה שבטוח, בטוח. אז מודי כן אפשר לתת את זה? אני אומר שאחרי שעבר הזמן, אפשר לטלטל. בשבת, גם אחרי שעבר הזמן, אם זה דולק, את לא יכולה להזיז שמן ככה. כי אני חושב שאפשר לשים חלה, זה אחרי שזה נכבה. אחרי שזה נכבה. שיהיה בעזרת השם כתיבה וחתימה טובה בלימוד החסידות ודרכי החסידות.